2 2 2 באוויר. רדי 1, עדיין 2 1. טוב, 1 באוויר. אנחנו שומעים שידור חזק מדי, צלמים? הכדור עכשיו אצל רון, מעביר אותו לנאורי, משאיר את הכדור לצד השני. טוויזר הולך לאחור, עמית אמזלג, רוזנבאום, מגיע לישי מימון, שי לא ממהר לאף מקום, שוב עמית אמזלג מקבל את הכדור, רוזנבאום עושה את התנועה, אבל הכדור הולך לטוויזר. נאור אבודי עכשיו רואה את התנועה של טוויזר, הכדור לא מגיע אליו. הכדור עדיין אצל עמית אמזלג. עמית הולך הביתה לקפטן הקבוצה אביב חדד, המון ניסיון יש על הכתפיים של השחקן הזה, והמון אחריות עכשיו שולח את הכדור לגומז, גומז מתגנב, לא מגיע לכדור. עכשיו מורחק הכדור אצל הבלם. אני לא שומע את פאדי, אבל בנגיעה נאור אבודי מנסה לשמור את הכדור, לא מצליח. אז איך אני אדע שהוא באוויר? איך אני אדע שהוא באוויר? לא יודע מה. מעביר אותו לצד של רני חמזה. איך אני אדע שהוא באוויר? נראה לי לא. שוב מזרחי מקבל את הכדור, רם ביטון מנסה, אמיר אבוניר חוטף את הכדור, חטיפה מוצלחת, שוב אמיר אבוניר מנסה, לא חובה גל, אם זה כאב ראש לצד, לא מצליח לעבור את השחקן, אבל תראו את הנחושות של השחקנים של נשר, אחמד שעבן, עמית אמזליג, הולך לאחור, רוזנבאום משנה כיוון, מי נמצא שם, דניאל טוויזר משתלט על הכדור, דניאל רן רול, שוב טוויזר, הכדור עולה קדימה, מי ייגח את הכדור? גומז, צריך להסתובב, גומז הולך לאחור, הנה הניסיון, ביתה לשאול! רדי 2, 2, 2 באוויר, תישאר איתו. רדי 1, 1. תבוא לשוער גילי. רדי 2. מקבל את הכדור, לא מהסס, לא מחכה, רגל שמאל, חזקה. יש לך גילי? רדי 2, 2. מתן אמבר, תישאר איתו גילי, רדי אחד, אחד. הכדור הזה גבוה, גילי יצחק מחכה, לא מגיע לכדור, עכשיו הכדור נחק לפני, אבו מזרחי. גילי, יש לך ספסל? טוב, לא, בינתיים לא, חכה, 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 תודה רבה. עושה סיבור ולא תמשיך לשחק, עמית אמזלג יוצא את הכדור, הולך לאחמד שבן, אגב שמאל, שבן, מרים את הראש וגם הכדור, הנה נגיחה! הופה. זה מצב מסוכן, לא נגמר. שוב אמיר אבו ניל. נשר פתחה חזק את המשחק הזה, אבו ניל, מעביר את הכדור לאחור, הנה ביתה! עכשיו יצא לשוער מתן אמבר. רדי 2, 2. נשר 2 באוויר, עדיין. רדי 1, 1. בוא לשוער, רדי 2. נותן קרדיט יותר לנחישות של השחקנים. 2, תישאר איתו, רדי 1, 1. אמבר עכשיו עם הצלר, גיל יצחק, כדור רק לאחור. נבוא מזרחי מנסה, מה לכדור זה מרחק של אחמד שעבן? גילי, תן לי את בן בוטבול בלבן מדי פעם, הוא חבר, אני רוצה לתת לו קצת זה. רדי 2, 2. רדי 1, 1. רדי 2, 2. רדי 1, 1. עכשיו גומז לא מגיע לכדור הזה מרחק. איתו מרחיק. עד אחמד שעבן, לא ממהר לאחמד. רדי 2, 2. אבו ניל. 2 באוויר, תישאר איתו, תסגור. לא, אבו ניל קשיר. רדי 1, 1. הולך את הרגל לרני חמזה. יפה. אבו ניל ממשיך בשלו. רדי 2, 2. תגידו שלום, רדי 1, 1. גילי, אתה שרוף. רן רול, מחכה להוראות, והשחקנים... גילי, אתה שרוף, אחי. לקפטן בעצם. תמונה שרופה ממש. שילך קדימה, יש לו נגיחות טובות. רדי 2, 2. 2 באוויר. עכשיו השופט מאשר את המהלך. תשאר איתו, רדי 1, 1. הכדור שלו עולה גבוה לכיוון של אביב חדד, שם את הראש, לא מגיע. בואי עם השוער. טוב, בואי איתו. רדי 2, 2. תשאר איתו. רדי 1, 1. רדי 2. 2, רדי 1, 1. גילי יצחק מוצא את הכדור, שי מימון מקדים אותו. רובשטיין לא מסתכן, עכשיו הרגל שמאל, לוקח את הכדור הזה, טוויזר, חדד. אחמד שעבן, כדור קצר, רוזנבאום, שי חדד.
נשאר מימון עכשיו, אביב חדד עושה סיבוב, מחכה, רואה את גיל יצחק בא אליו. מימון, עכשיו ברגל שמאל החזקה שלו, מועב את הכדור לאמיר אבוניל בנגיחה לאמצע, לרן רול, עכשיו נבדל. רדי שתיים, כן, אמיר, שתיים. נבדל, שולך חרים את היד, איך שנגע. רדי אחד, אחד. רדי שתיים, שתיים. שתיים באוויר. רדי אחד, אחד. רני חמזה. משאיר את הכדור עכשיו. רדי שתיים, שתיים. בן בוטבול. רדי אחד, אחד. ביטון. זה בן בוטבול, תן אותו מדי פעם, טוב? פיליפ חייק. הצבעים ביניכם לא תואמים, אתה יותר חשוך מלירון גילי. חסימה שם על אמיר אבוניל של נדב מוניס, לא הייתה כאן... בסדר, יותר טוב. שתחיצת יד והכל בסדר, רני חמזה, מתחיל את ההתקפה, מביא את הכדור לגילי יצחק, גיל, עושה טוב עכשיו, לא מצליח לו, רני חמזה עוד פעם, מבוא מזרחי, הולך הביתה, הנה עכשיו רני חמזה עוד פעם, רני, עובר את הראשון, את השני, את השלישי, עכשיו הוא נתקע, ויש שם עבירה של גומז. יממזר גיל יצחק מעביר את הכדור עכשיו, זה יכול להיות מסוכן לטובת נשר. גיל יצחק מעביר, רוחב, שם אמון נמצא שם, שם אמון ברגל שמאל לגומז, גומז טיפה מסתבך, גיל יצחק חוטף את הכדור, עדיין גיל יצחק מחכה לעזרה, נמצא שם בן בוטבול, יכול לעזור לו יצחק, טיפס קרן והשיג אותה. או, אז התלהבות של שירלי ברדיין. כדור קרן לטובת שעריים. גילי, אתה חשוך מידה, אני רוצה לתת אותך שם. בסדר. רדי שתיים. שתיים. תשאר שם, רדי אחד. אחד. ביטון, מתקדים. הכדור שלו עולה. מי ינגח את הכדור הזה? יצחק שם את הראש. אבל הכדור עכשיו מוחק מגומז. קצת נרדימו שם בהגנה של נשר. עכשיו, שעבר הכדור מסתכל לאמיר אבוניל. הלאה, גילי, קח את הגול. אמיר אבוניל, מרים את הראש, מסתכל לשער אמבר. אבוניל! מה? איזה יופי, בן. סיבוב, עדיין אבוניל. איך לגבור את הכדור הזה? בעיטה ברגל הזה, החוצה. אמיר אבוניל היה חייב לעשות בזה 1-0. לא נגמר. טוויזר, עושה סיבוב. מחכה עכשיו. הנה מסיים בעיטה, אבל הכדור עוד פעם. רן רול. יואו, איזה החמצה נוראית. רדי שתיים, שתיים. שתיים באוויר, רדי אחד, אחד, איזה לוזר, ואולי לא תחזור מקרוב, ממש, אביב חדד, הכדור נקטע, לא מגיע, נבוא מזרחי, רני חמזה, הולך לאחור, מונס, גיל יצחק, כדור לא בכיוון שלו, אביב חדד, עמית אמזלג, מתחיל את הריצה שלו, עמזה לקבל את מאולי, הכדור לאמצע, לרן רול, טוויזר נמצא שם, מסיק את הכדור, כן, לא, עכשיו הכדור הזה יוצא החוצה. פעולה טובה של לרן רול, אבל טוויזר קצת התנמע והכדור היה חזק מדי. נמצא החוצה. אבל נשר טובה, נשר יודע. אני יודע מה אתה אנחנו באוויר. אנחנו עכשיו באוויר? נשר חייבת לנצל אותם, במצבים האלה. מתחילים שוב מהתקפה הזאת. רגע. חבר'ה, אנחנו באוויר. שלום לכם, אומרים שהנשר כשמזהה טרף קל הוא עט עליו. רדי שתיים, שתיים. שתיים באוויר. רדי אחד, אחד. תחזור למשחק גילי. עכשיו עולה הנה נגיחה, אבל הכדור הזה נשלח. יש לנו כדור קרן לנשר, רן רול. הולך לפינה, והאם רן רול, למה כדור מעניין? כן. נשר באטרף, רן רול, לפינה. לוקח כמה צעדים לאחור, איזה תרגיל זומם עכשיו רן רול. מחמם את הרגליים. צלמים שומעים אותי. רן רול עולה לקצר, מי נגח דווקא חמזי. מרחיק, ועכשיו אמיר אבוניל משתלט על הכדור, הולך לפינה, אבוניל,
רוצה לעבור את אלדר חסנוביץ', אבו ניל שולח את הכדור הזה, אופה, זה החוצה. אני לא שומע את פאדי, פאדי לא באוויר עכשיו. 7 דקות של כדורגל, תקו. לירון, תגיד לפאדי לדבר רגע. נשר צריכה יותר את הנקודות, מטבע הדברים לוחצת. לירון, תגיד לפאדי לדבר. רדי 2, לא משנה, אחד באוויר. גילי, אתה שומע אותי? ביטון. סבבה. לירון, תוכל להגיד לפאדי לדבר בבקשה? כנראה שכן, כי לירון שומע אותי, הוא בטח אמר לו. שולטים. ביטון לא מגיע לכדור הזה, נסלח לאמיר אבו ניל. עוד פעם, עכשיו הנה הכדור, עובר את סוסן. ים סוסן לא מגיע, נאור אבודי. אמיר אבו ניל, נתחיל. רדי 2. שתיים. שתיים באוויר. רדי 1, 1. אמבה לוקח את הכדור הזה. כולם מתנגזים לאמצע. אופיר חיים עדיין מחפש את השער הראשון במשחק הזה. למרות שוב אני מזכיר שהקבוצה הזאת ירדה סופית, רשמית, לליגה א'. וצריכה היום לתת 90 דקות של כדורגל איכותי. מאבק ספורטיבי. מה? עד הסוף. זו המטרה. אני לא מקבל את פאדי עדיין. לא משנה, לא חייב, נו, אני אשמע אותו כשהוא בשידור. אחמד בריצה שלו, מסתכל שני מקפים אותו. עכשיו אחמד עובר טוב, לגומז לא פעם. מי הולך לכדור הארוך? מה שאתה חושב שלנכון. אחמד שבן, אבל הפעם הכדור הזה הולך החוצה מהרגל של נדב מוניס. עמית אמזלג. רוזנבאום. אביב חדד עכשיו, שוב הכדור הולך לאחמד שעבן, לא מכוסה, משתלט על הכדור אחמד שעבן, מול מוניס, אחמד שעבן מתקדם, עובר את חמזי, הנה הכדור הולך, לא הייתה נגעת יד. רק אותו יש לך גילי, אין את השני? לא יודע, אתה מראה לי רק את המאמן הזה כל הזמן. אוקיי, אין מאמן שני? הוא לא הגיע, אתה אומר. שנהיה באוויר, תראה צלים, סבבה? צלים טועמה. בספסל השני, גילי. מפסיד את הכדור הזה, גילי יצחק לא עושה אווירה, שומר על הכדור משאיר אותו עכשיו לחמזי רני, חמזי שוב הכדור לאמצע בימבוטבול הקשר האחורי חסנוביץ' מוכן לעבודה ביטון מצד ימין, חמזה עוברת גומז, מעביר את הכדור, עכשיו החטיפה היא של נשר, אירן רוזנבאום, רואה את השחקנים שלו עולים קדימה, עמית אמזלג מקבל את הכדור, מצד ימין נאור אבודי, עדיין אמזלג, מצרף את אבודי, הולך ימינה, מה עושה אבודי, מחכה לעזרה, הכדור הולך לרן רול באמצע, כדור חכם, רול, אמזלג, אופה, מרים את הראש, רול, אמזלג, אמזלג, עובר טוב, מעביר את הכדור, אין הנגיחה, הכדור לא מגיע, ועכשיו רול, הכדור דווקא בראש שלו, יש שם פגיעת ראש, והשופט עכשיו שורק. פעולה טובה של עמית אמזלג, כדור הרוחב מצוין, אבל מי היה צריך לנגוח את הכדור הזה? לא גומז ולא אבו ניל היו שם. רן רול בסדר? הרגילי שם, רדי אחד, אחד. כדור עכשיו נשלח גבוה, גילי צריך לא מגיע וגם לא מאולי. גילי, מה זה אחר? חסנוביץ'. ים ססון. אופה, גל, אני שומע. כדור בורח מסוסן הזה, ו... גל, אני שומע שידור. האם יצא החוצה? עכשיו כן. נשר, נשר. משחקת עם השעון. והיא צריכה להבין שכל דקה שעוברת היא לא לטובתה. איזה חמוד, איזה, בגלל שאתה באוויר, זה היה לא ממש חמוד, שתדע.
אייל חשן מוחר כפיים לשחקנים שלו. הוא אומר להם לצופף, לצופף. תכף אנחנו עובדים על זה פה, רדי 2, 2, 2 באוויר. תישאר איתו, רדי 1, 1. בומשטיין. אבודי נגיחה לאף אחד. מתן אמבר נמצא שם. רדי 2, 2. אמבר. כדור לנבו מזרחי בנגיעה לאלדד חסנוביץ'. סוסן. שוב נבו מזרחי, חסנוביץ', משתלט על הכדור, משנה כיוון לצד השני. בן בוטבול, משתלט, מתחיל להתקדם, אמיר אבוניל בא אליו, חמזה. עדיין חמזה, שליטה טובה יש לשחקן הזה, הולך הביתה, לבלם שלו. מוניס, פיליפ חייק. עכשיו אלדר חסנוביץ' מעביר כדור, גיל יצחק, כדור דווקא הולך לאמיר אבוניל, מתחיל את הריצה שלו אבוניל, משתחרר טוב, יש כאן אווירה ויש כרטיס צהוב, והפאול הזה המטופש של רני חמזה, באמצע עולה לו בכרטיס צהוב. שי מימון לוקח את הכדור הזה. רני חמזה משעריים, רואה את הצהוב הראשון במשחק הזה. שם אימון לידו עמית אמזלג, אומר לו שחק, שחק, אין זמן. עכשיו השופט אומר לו גם אתה שחק. עמית אמזלג מתחיל להתקדם, אוהב להתקדם, מעביר כדור לאחמד שבן, בנגיעה הראשונה, עדיין אחמד שבן נופל. שם נבדל. הם באים אלינו חבר'ה, אנחנו באוויר. עדיין תיקו 0 כעבור 14 דקות של כדורגל. נשר צריכה יותר את הנקודות. נשר נלחמת על החיים שלה. אבל אגיד לכם, עד עכשיו אני רואה ספורטיבית מוחלטת מהקבוצה מכבי שעריים. אופיר חיים, שמעתי אותו לפני, אומר, אנחנו באים לתת את המקסימום שלנו. שאלתי אותו, איך עבר השבוע הזה? סוג של שכחנו, השחקנים אומרים, ואנחנו רוצים לגמור את העונה הזאת בטעם טוב, שיגידו, ספורטיבים היינו ונשאר עד הסוף. מבחינתם כמובן קיימו גם אימונים במהלך כל השבוע, אבל הבשורות הלא טובות שכנראה הבעלים של הקבוצה הזאת לא ימשיך שנה הבאה, כוונה לפרי, ואת התחושה הזאת הרגשתי בחדר, סוג של תסכול, מה עתידה של שעריים בשנה הבאה? ואם נתרכז במשחק, כמובן נשר מבינה שהיום 90 דקות זה עונה שלמה, לא רוצים לחשוב לא על מבחנים ולא על ירידה, רק על הישארות. ראיתי מקודם את המהלך של אמיר אבוניל, נשר פותחת מצוין את המשחק הזה, אבל לצערם הם לא יודעים לנצל את כל ההזדמנות שהגיעו. אבודי עכשיו בלחימה ומונס שולח את הכדור הזה החוצה. זהו, הם ירדו מפאדי. אבודי משתלט על הכדור, עושה סיבוב, עדיין נאור אבודי, דניאל טוויזר, הכדור שלו עולה, מנגח את הכדור, גומס שם את הראש, זה מסוכן, אמיר אבוניל הולך לאחור, אחמד שבן עוצר, מרים את הראש, לא בועט, עמית אמזלג, רוזנבאום מתחיל להתקדם, מבעד, זה מה שעושה, איי איי איי, התכוון לראש של אבודי, אבל הכדור לא מגיע אליו. מתן אמבר ייקח את הכדור הזה. אמבר, אבודין מחכה וגם המזלג, מה עולי שם? אין כאן נפדל, כמו שרוצה אחמד שבן, גם לא דחיפה הייתה שם. נבו, יצחק, שם לחימה על הכדור, מירם ביטו שמפסיד, אמיר אבוניל, אוהב לכדרר אבוניל, גומז, עמית המזלג, מצד שמאל אחמד שבן, אבל הוא הולך לשנות הכיוון, לצד השני דניאל טוויזר, משתלט על הכדור, מתחיל להתקדם, שם רן רול, מבקש, מקבל, הולך הביתה. קפטן הקבוצה, אביב חדד, אחמד שעבן בנגיעה לעמית אמזלג. שי מימון, שוב אביב חדד, הכדור כל הזמן ברגליים של שחקן הנשר. חדד שולח את הכדור גבוה, נאור אבודי מנסה לנגוח, אבל לא מגיע, עכשיו הכדור הולך הביתה, לשוער. במוטבול, החזיר ביטחון מלא, חייבים להגיד. אחד, אחד, אחד. שתיים זה הפרוגרם, שתיים זה הפרוגרם, אז אני רואה את זה שתיים כפרוגרם. נברא מזרחי. ושתיים,
כדור לא מגיע אליו. כן, אני בשתיים. אחד. חבר'ה, כל הזמן אחד באוויר בינתיים. הנה, אני מדבר, גל. אני עדיין בשתיים. עכשיו אתה מנתקת אותי. כדור עכשיו עולה לכיוונו של גומז. זלג, חוטף טוב את הכדור. עדיין עם זלג, עושה סיבוב, מתחיל להתקדם. עדיין עמית, עכשיו הוא נופל. אין כאן אווירה. אלדד חסנוביץ' עם החטיפה, מעביר לי מאולי, מאולי, חסנוביץ' עוד פעם, שוב מאולי מקבל מהרגל של חסנוביץ', מאולי עכשיו השליטה שלו נגמרת, נותן את כדור עכשיו לרן רול, מתקדם רן רול, רואה את התנועת עומק, אבל לא מצליח להעביר את הכדור, רול מול חמזי מפסיד את הכדור, מאולי, עולה קדימה, הכיוון עכשיו של נבו מזרחי, נופל נבו מזרחי ואחמד שבן, עושה את האווירה הזאת. פוטבול. עכשיו חזרתי. טוויזר. אבודי. טוויזר, אופה, מלא את הכדור. הכדור שלו לא עולה. מחליף את בריבגי היום. שוב טוויזר, עושה סיבוב. עדיין טוויזר, שניים מקיפים אותו. עכשיו הוא מפסיד את הכדור. והכדור, בכל זאת, שיער לטובת נשר. כל הזמן הספסל של נשר מציץ לשעון, 20 דקות עברו, ועדיין תיקו 0 כאן בנשר, בין אירוני נשר, למכבי שעריים, נאור אבודי מקבל מטוויזר, אבודי משתלט על הכדור, הולך עוד פעם לדניאל טוויזר, טוויזר הביתה. אביב חדד, כדורים ארוכים הוא אוהב לשלוח, גם עכשיו הוא שולח, אבל אמבר, ללשום בעיה קולט, נפגש שם מאמיר אבו ניל. אחמד שבן רוצה לחדש את המשחק כבר. שולח את הכדור. גומז מנסה לנגוח, אבל הרול לא... בוא נתקדם הלאה, אנחנו נשוב אליך בהמשך. בוא נהיה עכשיו, אנחנו במגרש אצל... אנחנו משתתפים אצל רז. אהלן חברים, חזרתם אלינו פתיחת המחצית השנייה. עדיין 2-1. עמית אמזליק, דניאל טוויזר עכשיו, נותן לאביב חדד. אביב. אנחנו לא נתנחנו, אנחנו פשוט מורים דעתנו. ואנחנו רוצים לשמוע את דעתך. אבל הפעם שי מיון. יצא לי לדבר עם אייל ברקוביץ'. עכשיו להתחיל את ההתקפה הזאת. אייל ברקוביץ' אומר, זה בשביל ההגינות. למנוע דיבורים, בכדי שלא יהיו דיבורים. רז, אתה בעד זה או לא? אומר אייל ברקוביץ', אי אפשר לשמוע את זה. אי אפשר למנוע את זה, ברגע שאי אפשר למנוע את זה, בין חוק נגד זה, זה כמו, אתה יודע, לבוא לשחקן, ואם תהיה טוב, תקבל עוד כמה... אוקיי, אז על רקע תמונות מהמגרש שלך, אנחנו מאפשרים לצופים לבחור את השחקן המצטיין, שלחו את המילה שחקן ואת שמו של המצטיין למספר שמופיע כעת על המסך, ואחד מכן יזכה לפרט, נחנה. איך נורית? יבואנית HP, פסטה 13, המחשב הדק ביותר מבית HP. איזה משחקות מגיעים? קליבר 5 אליי? שבן, דיוויד גומז. נשמר טוב מרני חמזה, אבל יודע להשתחרר גם. עמית אמזלג, אבו ניל, עכשיו הוא מסתחרר טוב, עדיין אמיר אבו ניל, 1-2, עובר את השני, נופל, וזה מצב מסוכן. מי ייקח את הכדור הזה, אמיר אבו ניל, עוד פעם, ניסה לעבור כמה שחקנים, לא עובר אחד-אחד, קבל את המכה הקטנה הזאת הרגל ונופל, גם מסמל שהוא לא יכול, צריך טיפול רפואי. תהיה מכה כמובן מבחינת הריל חשן וצוות נשר אם השחקן הזה נפצע. מצב מסוכן כאן בנשר, מי ישלח את הכדור הזה לרשת? האם רן רול, האם אביב חדד או עמית אמזליק? רן רול אוהב לעשות זאת, ידע זאת לעשות זאת בעבר, ואולי עכשיו ישחזר את היכולת. אמבר, מתן אמבר מעביד את החומה וגם נשר משתתפת בחומה הזאת. רן רול, ליד הכדור, מצב מסוכן.
17 מטרים מהשוער, אמבר, רן רול, מוכן? האם נשר עולה ל-1-0, רוצה כל כך את השער הזה, רן רול, מתקדם, הכדור שלו עולה, דווקא לראש של אלדר חסנוביץ' הגבוה מכולם, אמיר אבוניל, אופה, מתחיל להתקדם, אבוניל, מרים את הראש, הכדור שלו, וואי וואי וואי, מה מנסה לעשות אמיר אבוניל, בכל זאת, משיג כאן כדור קרן, רן רול, מחכה, לא, עכשיו הוא ממהר, חיכה לשם מימון שעולה עכשיו, עוד קרן, לנשר שרוצה יותר, נשר, רן רול, הכדור שלו עולה, הנה הנגיחה, אחמד שעבן נוגח את הכדור הזה החוצה. זהו, הסיפור של שעריים שנשר כל הזמן לוחצת, אבל היא לא יעילה בחלק הקדמי, רן רול כל הזמן מזין את הכדורים לאמיר אבוניל, יותר מדי אוהב לכדרר, וכל הזמן רוצה לעבור עוד ועוד שחקנים, ואני מזכיר לאמיר אבוניל, זה לא הזמן לשערים יפים, זה הזמן לדחוק. הקהל לערכתי 500 איש מנשר, וזה 30-40 איש משעריים שמחאו כפיים לקהל, וזה יפה כמובן לפני תחילת המשחק. הופתעתי לגלות שגם משעריים הגיעו אנשים, אולי משפחות של השחקנים, אבל גם סוג של תמיכה ועידוד. אחמד שעבן שולח את הכדור הזה החוצה, וגיל יצחק ממשיך לצלוע, קיבל מכה בתחילת המשחק, אבל כמובן לא ימנע ממנו לסיים את העונה הזאת. השחקן שיש לו 11 כיבושים, גם היום נראה לי יחפש שער כאן בנשר. אמיר אבוניל מחכה, גומז עושה סיבוב, מרחיק את הכדור הפעם. בן בוטבול, רול, איי איי איי, חיפש את אבוניל, שלח את הכדור החוצה, בוטבול. הכדור עולה, גל יצחק לא מגיע, גם לא נבוא מזרחי, מורחק הכדור ממוניס, בוטבול, אחמד שעבא נוגח, המזליק שם את הגוף, לא מגיע לכדור הזה עכשיו, אלדר חסנוביץ', לצד השני. טוויזר צריך להיזהר, רוזנבאום, מולי מנסה לחטוף את הכדור הזה. עטיפה טובה של אלדר חסנוביץ', שולח כדור נבוא מזרחי, איתו אביב חדד, לא מסתכן, שולח את הכדור הזה החוצה. רוזנבאום עדיין משחק, עכשיו השופט אומר, זו עבירה על נברו מזרחי. אביב חדד. מה רוצה את אלבומשטיין? כל הזמן יוצא החוצה. רוצה לבוא את הכדור הזה. שולח גם את הבלם קדימה. טל בומשטיין. כדור גבוה לכיוונו של נאור אבודי. אבודי עושה אווירה שם, משתמש בידיים ודחיפות מיותרות, שומע את השריקה נגדו. ים סוסן, שולח כדור חזק, שורוף חדד, אבודי שומע על הכדור, רן רול בנגיחה לכיוונו של גומז, לא מגיע, רוזנבאום. אבודי, משחק לא מסודר של שתי הקבוצות, אולי עכשיו אבודי יחטוף אותו, אבל הכדור הזה נשלח החוצה מהרגל של נדב מוניס. גומז, רק לדנאל טוויזר. גומז, טוויזר, שוב גומז, הולך לפינה, מעביר את הכדור איך שהוא מגיע לנאור אבודי, עובר אבודי, לא נופל. מועד שם ולא מגיע לכדור בזמן, מאולי מנסה להפריע ומצליח, ולכדור, והכדור עובר לצד של שעריים. ים, מזרחי, חסנוביץ', הכדור נשאל אצל רם ביטון, כדור טוב, האם הכדור עכשיו? לא, יצא החוצה. בוטבול, חיכה חיכה, אבל הכדור עובר בגלליים. אחמד שעבן גומז מנסה לנגוח, רן רול
שוב אמיר אבו ניל מחדש את המשחק. אחמד שבן, רוזנבאום, שבן שם את הרגל גבוה מדי, עכשיו הכדור מגיע אליו. אחמד שבן שולח לגומז, גומז מצליח, מוניס נופל ואוחס את הכדור בידיים שלו, יודע שתבוא שריקה ואכן צודק. אולי יוצא אייל דניאל. אתה עמי, אתה ועדה, תגיד לו. לא יכול להמשיך. הנה דיוויד. זלג, גומז, שולח את הכדור לנאור אבודי, לא מגיע. הלאה דניאל! הנה עכשיו, יוצא קדימה, אביב חדד מפסיד את הכדור, והוא חייב לחזור לעמדה שלו. גילי יצחק יכול להניש עכשיו, מתקדם, עדיין גילי יצחק, גילי יצחק מצרף את חמזה, עובר את הראשון, את השני, עדיין רני חמזה, אולי עכשיו תבוא ביתה של נבוא מזרחי, גילי יצחק, עושה סיבוב, גילי יצחק, מעביר לצד השני, רם ביטון, מרים את הראש, מעביר את הכדור, והשוער יוצא וגולט, שום בעיה. מפחדת נפצע שם, עכשיו הוא קשיר וממשיך לשחק. אבל תראו פעם אחת אביב חדד, לא בעמדה שלו, כמה זה מסוכן וכמה נשר עלולה להיות חדירה בהגנה. עמית אבזלג, רן רול, שוב אבזלג, עושה סיבוב, מקבל את הכדור, משאיר אותו לאירן רוזנבאום, אירן, אביב חדד, לא איתו שיקר את העמדה שלו, נראה לי. רוזנבאום. גומז כל הזמן מגיע לקבל את הכדור, אבל פשוט לא מבינים אותו. אולי הוא צריך להיות בחלק הקדמי וזה התפקיד שלו. גומז, הכדור לא מגיע גם עכשיו אליו והוא נשלח לצד השני. נבוא מזרחי, נופל. שוסן, דר חסנוביץ' לידו. כדור הולך לבלם. חייק, עובר את הכדור קדימה. עכשיו מזרחי. הנה ישראלים בעיטה, אבל אביב חדד נמצא שם. נבוא מזרחי בעיטה חלשה. כדור של אבו ניל. אבו ניל מנסה לגעת לכדור מצליח. גומז, אבל הכדור עכשיו הולך הביתה מפיליפ. הבלם פיליפ חייק. מסתדר שם עם סוסן. ומחזירים את הכדור לשוער, בסופו של דבר, הכדור החוצה לטובת נשר. נאור אבודי, לא רוצה אווירה, רוצה להמשיך, אבודי, דניאל טוויזר. מה עושה דניאל? כדור לכיוון של אמזלג. אחמד שעבן, מצטרף גם הוא, מקבל את הכדור. מעביר אמזלג, מקבל את הכדור מרר רול, אמזלג. רוזנבאום, אמיר אבו ניל, כל הזמן דורש את הכדור, עכשיו הוא מקבל אותו, הולך לפינה. הנה דניאל טוויזר. אבו ניל. רוזנבאום, עכשיו יש לו מקום, יכול להתקדם. עדיין איראן, אבו ניל, בצד השני אחמד שעבן מתחנן לכדור, אבל הוא רחוק מדי. אמיר אבו ניל, רואה את אמזלג לידו. עדיין אמיר אבו ניל, מתקדם, רוצה לבעוט. אבו ניל, משתלט על הכדור, מעביר אותו נאור אבודי, נאור, מעביר אותו, אבל הכדור הזה פנימה, 1-0! דוד גומז, עושה את ההבדל, ונשר כל כך זקוקה לשער הזה, שער לא מסודר, אבל מה אכפת לנשר? הכדור מגיע לרגל של דוד גומז, שולח אותו לרשת, 1-0, לטובת אירוני נשר. עמד, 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 לא אחורה.
נשר רוצה יותר, ונשר משיגה את מה שהיא מחפשת ומה שהיא רוצה. דויד גומז הוא האיש. עושה 1-0. אמיר אבוניל ממשיך לקבל את הטיפול שם עם הספרי. כמה לגימות של מים, מה אכפת לו, מה בצו של הרגל. העיקר שהמשול הזה מוביל לשם, והקהל הזה שמח. שבן, שי מימון, אין כאן נבדל, עכשיו הכדור אצל נאור אבודי, משתלט נאור, מחכה אלי גומז, האם נעשה את השני, אבודי. הכדור לא מגיע לכתובת, בצד השני. ים, עביר את הכדור, נבו מזרחי הולך לפינה, עדיין נבו שומר, מפיל אותו שם חדד, קול נקי, אומר השופט, עמית רמזלג, נאור אבודי. אייל חשן אומר לשחקרים שלו, נו קדימה לצאת, לא להישאר מאחור. עמית אמזלג. רוזנבאום. אחת אפס קטן ישאיר את נשר בליגה הלאומית, בעונה הראשונה שלה. כמה נשמחים לכבוש את השער הזה. נאור אבודי, אביב חדד, שי מימון. גיל יצחק בא אליו, עמית אמזלג משתחרר עכשיו מהשמירה של ביטון. טל בונשטיין. נגעת יד לא אומר השופט, הכדור לא נגע ביד. ממשיכים לזהה גיל יצחק, הולך לאחור, מצרף עכשיו את ביטון. הרם ביטון מעביר את הכדור לגיל יצחק, הנה נגיחה, כמעט שער עצמי! וואו! שי מימון! נקרץ פעם משער העצמי ותפס את הראש עכשיו. איזה תפילה הוא צריך לשאת. שי מימון כמעט כמעט כובש, והכדור הזה הולך החוצה ליד העמוד. טל בומשטיין מגיב כמו שצריך אבל לא נוגע בכדור. באמת כמעט קיפלנו שער יפה משי מימון, אבל למזלו הטוב לא נכבש. שערה עם הכדור קרן עכשיו, השוער מהגרף, והכדור אצל רן רול, מתחיל להתקדם, מרים את הראש, שואל את התנועה של אמיר אבוניל, שולח לו את הכדור חלש מדי, עכשיו הכדור לאבוניל, לא יצא החוצה, אבוניל מחכה לי נאור אבודי, מצרף את רן רול עוד פעם. רול, אבוניל, מתקדם אמיר, אוהב לכדרר, מרים את הראש, הולך לאחור לכובש השער. דויד גומז, אבוניל. מה רוצה אמיר? מה מחכה לדויד גומז שהולך לפינה אבל עכשיו לא מצליח לעבור. הייק, אמבר. מתן אמבר מעיף את הכדור הזה גבוה לאחמד שעבן. קונטרול טוב יש לו, עוצר לרן רול. רול לאמצע, לא רוצה אווירה, תמשיך לשחק אומר השופט. עכשיו דויד גומז מתחיל להתקדם, שולח את אבוניל, חזק מדי. עסק אמיר אבוניל. לפחות מה שמשיח מבין אותו. נתן אמבר עם
החליפה הזוהרת הזאת הוציא כבר שער אחד מהרשת, כדור אחד בינתיים עושה את ההבדל. אמבר גיל יצחק לא מגיע, עמית אמזלג, אבו ניל יאל דנין החליף את מאולי גומז אבודי היי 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 חיפש את רן רול, לא הגיע אולי עכשיו החטיפה של אמיר אבו ניל, משתחרר טוב עדיין אמיר אבו ניל, מה עושה? רוצה אחד על אחד, אמיר אבו ניל שולח את הכדור לצד השני, נשלח שם עם הדחיפה הזאת, שופט אומר הכל בסדר, בן בוטבול האם דחף אותו? תכף נראה. דנין, אייל דנין חוטף את הכדור, תראו מה את האמירות של השחקן הזה, אבל הגלישה מצוינת של הקפטן אביב חדד, לא נותן לו להוציא את הכדור הזה. קרן שעריים, ערן ביטון הולך לצד השני, שעריים מחפש את השער המשווה, כדור קרן לשעריים, ביטון ליד הכדור, ערן ביטון, הכדור שלו עולה, מינגח, ניבו מזרחי, איזו הצלה של השוער! טל בומשטיין מגיב נפלא על הכדור הזה לנגיחה של ניבו מזרחי, ומציל כאן את נשר. פעולה מצוינת של בומשטיין. היה קר, לא הגיב לאף כדור, וזה כל כך קשה להיות עירני כשלא בועטים אליך. תגובה נפלאה. טל בומשטיין, כבוד הרגע של נשר, כל הקהל מוחאי כפיים אל השוער הזה ששומר על רשת נקייה עד עכשיו. בומשטיין, כדור חזק, גומז נגיחה עכשיו, והנה השוער קיבל את כדור מהראש של סוסן. אמבר כמו של ליבו מזרחי כמעט כבש את השער המשווה, אביב חדד נגיחה לנאור אבודי, אבודי שומר על הכדור, אין כאן אווירה, לא יצא עכשיו הכדור, כן יצא, כמה תסכול יש נאור אבודי, עשה פעולה טובה, עברתי עם סוסן, אבל הכדור הזה יצא החוצה. רני חמזה, גומז, קצת נסגר גומז, מסתבך, והכדור בכל זאת, שלושה נשארים, עוזרים לו, רוזנבאום. קדימה לבן בוטבול, חייק אמבר מחפש תמיד את נברו מזרחי בכדורים הארוכים, מזרחי נופל, דניאל טוויזר אומר הכל נקי, לא נגעתי, זוכר בכדור הזה. אחמד שעבן התחיל את ההתקפה הזאת לאמיר אבו ניל, אמיר אופה מחזיר את הכדור לאחמד שעבן, בכל זאת מסיק את הכדור, אחמד שעבן מעביר את הרוחב, כוונה טובה, הכדור היה חייב להיות יותר החוצה. דנין, דניאל דנין, עכשיו הכדור נחטף מהרגל שלו, הכי נקי שיש, אומר השופט. רן רו מקבל את הכדור, מרים את הראש רן, מצרף את דניאל טוויזר, צריך לזהר, דנין דולק מאחריו, נאור אבודי, דנין באותה שיטה שנחטף ממנו הכדור, עכשיו מקבל אותו וזוכה גם בשריקה וכרטיס צהוב לנאור אבודי על הכניסה הגסה הזאת לרגל של דנין. גיל יצחק, שם היום מקדים אותו, חייב מקדים אותו.
חייק. כמו זה יוצא החוצה מהראש של פיליפ חייק. דקה אחת של תוספת זמן כאן בנשר שמובילה 1-0 מול מכבי שעריים. מבחינת הלרדת לחדר הלבשה גם עם התוצאה הזאת. תוצאה מאוד מבורכת. אבודי, דניאל טוויזר הולך לאחור, דיוויד גומז, כובש השער הכי במשחק. גומז. טוויזר. עמית אמזליג, שומר על הכדור, אירן רוזנבאום, שוב אמזליג. מרים את הראש, אמזליג, שולח את הכדור עכשיו לנאור אבודי, משתלט אבודי, לרן רול, זה טוב, רן רול, הולך לאחור, גומז, רול, הולך לפינה, אין מספיק זמן, עכשיו הוא גם מחזיר את הכדור לעמית אמזליג, עמית שומר, משתחרר טוב מנבוא מזרחי, עמית אמזליג. הנה עכשיו שומעים את השריקה, שנועלת את המחצית הראשונה, אחת, נשר, אפס שעריים. עם התוצאה הזאת, נשר נשארת בליגה, בליגה הלאומית. מחצית שנייה יוצאת לדרך, חילוף אחד אצל שעריים. אילון אלימלך, חליפת אלדר חסנוביץ'. מחזור אחרון, נשאר אחת, שעריים אפס. איך יגמר את זה? מחליף אותו שאין לו שבע, אילון אלימלך. מוניס מעביר את הכדור. כיוון של נבוא מזרחי, שי מימון, מקדים אותו. את הכדור הזה החוצה, הכי רחוק שיש. מזרחי רוצה את הכדור, מקבל אותו. וגומז, מנהיגה האחרונה, הכדור יוצא החוצה. הפעם לכיוון של נאור אבודי, נאור לא מגיע לכדור. השתלטות שם של ים. גיל נופל. יש שם אווירה של דניאל טוויזר, צריך להיזהר. גיל יצחק על הדשא. אנשי נשר מתעדכנים בתוצאות של שאר המשחקים כל הזמן. אבל מה אכפת להם? הם כאן, בבית שלהם, מובילים 1-0 מהרגל של דיוויד גומז, שמעלה אותם ליתרון הזה. השאלה כמה זמן יחזיק, ירם ביטון. שעריים רוצה להשוות, ביטון שולח, מימון מרחיק. שוב רם ביטון משתלט על הכדור, הולך לאחור. חטיפה טובה של אמיר אבוניל. מרים את הראש, אמיר מחכה. שואל מה אני עושה עם הכדור, שואל איך אותו עכשיו. אבל הכדור הזה אצל פיליפ חייק. פיליפ מרחיק. בוטבול ניסה, אבל הכדור הזה יצא החוצה. שם לטובת נשר. אחמד שבן. רוזנבאום מקבל את הכדור, איראן. הולך עכשיו לעמית אמזליג. רואה את התנועה של אמיר אבוניל. אמזליג עושה סיבוב, משנה את הכיוון, משנה דעתו. או פעם, אחמד שבן נמצא שם בנגיעה. אחמד שבן מנסה להשתחרר קצת קשה. עושה את הכדור הזה החוצה. ניבו לא מגיע, רוזנבאום, אמזליג. שולח כדור טוב לרן רול. רול מנסה לעבור את הבלם לדב מוניז. מצליח. עכשיו אבוניל מסיק את הכדור. אמיר אבוניל, מה עושה אמיר? מה חושב לעשות? שולח את הכדור טוב לרן רול. רול שם בנגיעה, מחכה קצת, מנסה לעבור, עובר. עדיין רן רול רוצה לבעוט, זה מה שהוא עושה. הכדור הזה יוצא החוצה. רן רול חיפש את הרשת, במקום לפרגן לנאור אבודי למשל. בועט החוצה, בכל זאת מצב קרן, וזה עדיין מסוכן לטובת נשר. רן רול, האם נשר מסוגלת לעלות ל-2-0? שם מימון עושה תנועה לעומק. רן רול מזהה אותו. רול, הכדור עכשיו קצר, הנה הנגיחה של אבודי. לא מגע בכדור הזה. מצד השני נבוא מזרחי, מסתכל לגיל יצחק. מזרחי מריץ קדימה את אייל דנין. דנין נופל, מה אומר השופט? עכשיו תהיה שריקה לטובת שעריים. רודי, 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 רודי!
רוני חמזה. עכשיו הכדור, או פעם, מסוכן לאייל דנין. חמזה. דנין. ביטון, דנין, ביטון עוד פעם. זה יכול להיות מעניין, הנה כדור הרוחב, שר ממנו נוגח את הכדור הזה. עוד פעם, שער הם עושה את השעת הראשון, הנה נגיחה, שם את הראש. דווקא הבלם של נשר. מחכים את הכדור הזה עכשיו שמיימה. אבו ניל מחכה לכדור, לא מגיע אליו, מחכים אותו פיליפ חי, נאור עבודי, משתלט. שוב אמיר אבו ניל, מעביר עכשיו לעמית אמזל, משתלט על הכדור, עמית. עושה להחזיר, עכשיו אווירה על השופט. אכן, לטובת עמית אמזל. ים! אביב חדד. היי, כדור לא טוב, מהרגל יוצא. נעביר אותו עכשיו ילדני, מתחיל להתקדם, שולח לגיל יצחק. שוכח את הכדור מאחור. דניאל טוויזן מתקן. אביב חדד, טוויזן נפגע שם. כדור לכיוון של אבו ניל, פיליפ חייק נוגח לא טוב. לרן רול, משתלט על הכדור. אחמד שבן. רן רול, רואה את התנועה עכשיו של טוויזר, אבל הולך לצד השני, וחבל, רן רול. טוויזר היה שם לבד, לא מקבל את הכדור. גיל יצחק, שפת טובה של רן רול. רול עושה את התנועה לעומק, אבל הכדור אצל אמבר. שוער. גיל יצחק. הנה עכשיו אווירה של נאור אבודי. יצחק, ניבו המזרחי, מתחיל להתקדם. רן רול, חטיפה טובה. הכדור עכשיו אצל רני חמזה. מעביר אותו לצד השני לבלם. מוניס רצה, אבל הכדור הזה אף שמיימה. נשאר לשי מימון. אחמד שבן. מה אומר השופט? מה מחכים? עכשיו הכל בסדר. טל בומשטיין ממש לא בושר. צריך לזהר עם כל התנועות האלה. אמיר אבו ניל מקבל את הכדור. מוניס רוכב אותו. כמעט כמעט הצליח המהלך הזה של גומז. רני חמזה. נק קדימה של דנין הכדור עכשיו. צריך לזהר נרז רוזנבאום, גם הוא מפסיד. שעריים עם התקפה טובה. גיל יצחק מביא את הכדור לצד השני. ים ססון. יאל דנין. משתחרר, עכשיו הוא מפסיד את הכדור, והנה עמית אמזלי חוטף. עמית מרים את הראש, הולך על הקו לבד, נחסם ומרני חמזה. בצד שמאל היה שם כמובן אמיר אבו ניל, אבל לא מקבל את הכדור. רני חמזה, דקות טובות של שעריים ששולטת עכשיו. חמזה, יצחק, ים, שוב הכדור לא לכתובת הנכונה, בנשר מתקנת. שולחת את הכדור הזה החוצה, פיליפ חייק, חטיפת כדור כמעט של אמיר אבו ניל. כדור חוץ לשעריים. הכדור עכשיו גבוה, דנין, נאור אבודי. שומר על הכדור, דניאל חוטף, על הקו, מנסה, אבל דניאל טוויזר עושה את האווירה, דוחף את השחקן, ורואה כרטיס צהוב. גיל יצחק הולך למקום הטבעי שלו, אוהב לנגוח. שם האימון הכי קרוב,
ננסה לשמור עכשיו על השחקן הזה. נגחן טוב, רם ביטון. נמצא שם. מכה 54, עירונים יש... ביטון, הכדור עולה לכיוונו של גילי יצחק, אבל בומשטיין. אין שום בעיה. לוקח את הכדור הזה, לא ממהר הפעם. מחכה לחברים שלו שיהיו כל אחד את העמדה שלו. טל בומשטיין. חדד. כדור חזק שלו. הכי חזק למתן אמבר. מוניס. רני חמזה. מה שקורה שהשליטה עכשיו עוברת לשעריים שאט אט מצליחה ויוזמת יותר ונשר אוי לה אם תסמוך על 1-0 השברירי הזה והאיל חשן על הקווים לוחץ בשחקנים שלו לעלות קדימה כמוכם אני נהנה לשמוע את השידור של רז זהבי גם על היד שלי כל הברכות לכפר קאסם לא מנשר כן הכל תלוי נכון, הכל תלוי בנשר, אבל התכוונתי לכסף הגדול, אנשים שואלים ושולחים הודעות כמה כסף משולם בכפר קאסם, 50,000, חבר'ה, לא לשכוח, השנה הבאה היא שנת בחירות בכפר קאסם. ואם כפר קאסם בלאומית, אז הכסף הזה מתקזז מהקמפיין של ראש העיר, הוא לא צריך קמפיין, אפשר לברך אותו כבר עכשיו. אם הקבוצה הזאת מצליחה, כל הכסף שמשולם ישתלם לו. אמזליג, הנה עכשיו נגיחה רן רול איי איי איי, כמעט חטיפה של נאור אבודי שי מימון חטיפה של גיל יצחק מימון התמאמה, גיל יצחק יכול להניש אותו ועכשיו נאור אבודי לא, זה היה רוזנבאום שגם הוא מצטרף לחגיגת של הכרטיסים הצהובים אבל כנראה שהוא חייב לעשות את המהלך הזה שי מימון, פעולה לא טובה גיל יצחק כמעט עובר אותו וזה היה יכול להביך את ההגנה של נשר וגם את השוער רוזנבאום עושה את האווירה איך נשר תגיב ליכולת הטובה עכשיו של שעריים נשר חייבת להיות עירנית לכדורים האלה עוד כדור עכשיו של ביטון עולה גבוה מנגח את הכדור לרגל ככה שוער מתערב נמצא שם ביב חדד עם גיל יצחק הקהל של נשר שומע תוצאות ושומע שנצרת עילית גם בפיגור 1-0 מול ראשון לציון השמחה כאן גדולה למרות שהכל כמובן תלוי בנשר עצמה 1-0 זה טוב אבל בהחלט זה לא מספיק כמה שחקני נוער עכשיו עוקבים חימום בשערה עם הכדור גבוה לנאור אבודי אמבר לא מסתכן אבו תמיד שולח את הכדור עכשיו ליאם ססן כדור עכשיו אצל אייל דנין אייל דנין הולך לגיל יצחק זה מסוכן האם טבעת עכשיו הכדור שעריים מחפשת עוד פעם את השוויון אבל אילון יהיה למלך שולח את הכדור הזה החוצה ותכף יהיה חילוף המתכנן אייל חשן יש לו את פנג'ה שיכול להיות מעניין טניס צ'ים ואלי קנאני כמובן הם החלוצים שיכולים להשתתף השאלה מה עד כמה הם כשרים כל החלוצים האלה בצד השני המון שמות של ילדים קטנים בשעריים שתכף כמובן ישתלבו בינתיים ראינו את אייל דנין שהחליף את מאולי רני חמזה אלי מלך חמזה הנה חטיפת הכדור אמיר אבוניל רוזנבאום אמיר אבוניל עדיין ויש
עבירה על ערן רוזנבאום שצריך לזהר לדקות אחדות על הכרטיס צהוב. דניאל רוצה את הכדור, עושה את התנועה, אבל הכדור הולך עכשיו אצל ים סוסן. ים דניין חדד מתקן, שולח את הכדור הזה החוצה. אמיר אבלס הוא זה שיכנס בנשר תכף. מדב מוניס שולח את הכדור גבוה לגיל יצחק, לא מגיע. נגיחה של דניאל טוויזר. נאור אבודי מנסה להפריע, אבל הכדור עכשיו אצל רני חמזה. שני כיוון, נדב מוניס הולך ימינה. שוב רני חמזה בנגיעה. אחמד שעבן, הכדור הזה מורחק לא טוב. אלי מלך מעביר לגיל יצחק, בנגיעה מצרפת עכשיו את ים סוסן. ים מנסה אבל הגוף של אביב חדד כל כך גדול והכדור פוגע בו. ים הולך לאחור. רני חמזה מעביר כדור טוב, אלי מלך עושה סיבוב, הכדור איכשהו מגיע לאלי מלך עכשיו, ניסיון לביתה, הנה הביתה חלשה החוצה. ערן פתאום מעורב וכל כך במשחק בשעריים. עכשיו ביתה יותר חזקה, תכף נהיה מהחילופים של שני המאמנים, גם בנשר וגם בשעריים חילוף שלישי. נתחיל עם נשר. שופט לא, לא מאשר את החילוף עכשיו, החידור גבוה מטל בומשטיין, נאור אבודי מגיע. אלי מלך, עובר טוב את הראשון, בשני נתקע, לא, גם אותו עובר. עדיין אלי מלך שולח את הכדור חזק, בומשטיין, נגדים את גיל יצחק, מעיף את הכדור וחוזר מיד לעמדה שלו. אבודי, רן רול, אמזליק שולח את הכדור לנאור אבודי, מנסה להשתלט, אמזליק, אבודי. אבודי עכשיו נפעל, והנהלים מתחבבים. נאור אבודי, הכל בסדר, בסוף לחיצות יד. אמיר אבוניל הוא זה שיצא בנשר. עצבני פחות אוהב את החילוף. אמיר אבוניל. אמיר אבלס נכנס, אבוניל עדיין מוחה, לא אוהב את החילוף ומישהו חייב להרגיע את הילד. בינתיים אבלס נכנס גם ללוחץ יד למאמן, עצבני מאוד אייל חשן. מה יש שם מתפתח בין המאמן לאמיר אבוניל? מעניין, לא נרגע. אייל חשן עדיין מתווכח עם אמיר אבוניל, ואתם רואים את התמונות האלה של המאמן על הקווים, מנסה להרגיע את השחקן אמיר אבוניל העצבני. אנחנו לא שומעים את המאמן, אבל אני חושב שהוא מוחה על העובדה הזאת שהשחקן אפילו לא לוחץ לו את הידיים. אמיר אבוניל בינתיים צריך להרגע ומהר. אלי מלך נתקע במשיח, גם זה קורה. רוזנבאום, רן רור, את התנועה של דניאל טוויזר, שולח לו את הכדור חזק מדי. טוויזר בנגיעה, מעביר כדור מצוין, מי ינגח את הכדור הזה? בינתיים אף אחד. רול מנסה לשים את הרגל, מצליח להגיע לכדור. רן רול, אבל גלישה טובה שולחת את הכדור הזה החוצה. ועם בוטבול היה שם גם המאמן אייל חשן, נרגע, לוקח כמה לגימות של מים, הכל בסדר שם על הספסל. כדור חוץ, אחמד שעבן ייקח את הכדור הזה. שעבן מעביר את הכדור לאבלס בנגיעה הראשונה שלו. אמיר עובר טוב, נופל, יש כאן מצב מסוכן, אין כאן פנדל אבל מצב מסוכן לטובת נשר. אמיר אבלס איך שנכנס עושה אווירה. תוציא אותם מכאן, תוציא אותם ותסגור את הדלת.
רן רול ליד הכדור. מצב מסוכן לנשר שיכולה לעלות ל-2-0 ולגמור את הסיפור. נשר, אחמד שבא מקבל, נופל. אין שם דחיפה, אומר השופט. נאור אבודי, תרגיל מעניין קיבלנו מנשר. אבל האם הייתה דחיפה? נאור אבודי קצת התמהמה להגיע לכדור הזה. כדור חכם של רן רול. תרגיל מעניין, אבל הביצוע פחות טוב. עמית אמזלג עם החטיפה עכשיו, הולך הביתה. בומשטיין. כדור חזק לאמצע, רן רול קופץ, ועליו מוניס, אמזלג, חמזה, ביטון. משחק עכשיו פחות מסודר, והנה הכדור מהרגל של אבאליס, יוצא החוצה. אמזלג, אירן רוזנבאום, שולח כדור טוב, זה מעניין לי גומז, יש לו מהירות, האם יעבור את נדב מוניס, גומז, כבש את הראשון, מה יעשה עכשיו, עדיין דיוויד גומז, מעביר כדור טוב, מצוין, רן רול בועט! קבוצה. התקפה מעניינת של נשר, דיוויד גומז, רואה את רן רול, מעביר לו כדור מצוין, על הכדור הזה נשלח החוצה. נאור אבודי מחכה מחכה, אבאליס מקבל את הכדור, עדיין אמיר נופל, יאל דנין חוטף לו את הכדור, גיל יצחק מה אומר אביב חדד, גיל יצחק ממשיך לתפקח עם הספסל של נשר עכשיו, למה אתם מעצבנים אותו? זה מה שחסר לכם. לא רגוע, לא רגוע שם על הספסל של נשר. עכשיו הם מתווכחים גם עם גיל יצחק, החלוץ של שעריים. פיליפ חי. נדב מוניס. שוב פיליפ חי. חסון. על החולצה ססון, זה נכון. גולדשטיין, סגול לי 11 על הגב, לבן. עמית אמזלג. בסדר, בסדר, קיבלתי. די עם הילדים האלה, מה נסגר? דניאל טוויזר, הזמן עובר, הזמן רץ, נשר בינתיים 1-0. העקרונית זה מספיק, אבל זה מסוכן. שעריים יכולה לתפוס אותם גם לא מסודרים בקו האחורי. גומז, בודי. טוב דיוויד, טוב דיוויד. בראבו דיוויד, בראבו. שי מימון, שולח את הכדור הזה חזק. עכשיו פנג'ה עורך חיבוב. תחזיקו קצת, רגוע. בראבו, דיוויד, בראבו. רגוע. טוויזר, נאור אבודי מנסה, מוני גומז מנסה לשים את החסימה עכשיו ושלוחה בכדור, אבל סמיר שני כיוון לצד השני נמצא שם אחמד שבאן ושחקנה של שעריים על הדשא שרוע, פגיעת ראש והשופט עכשיו מאשר לעצור את המהלך הזה. מה רוצה גיל יצחק? פחות רגוע. לא, עכשיו שואל לשלומו של השחקן, חבר שלו. אילון אלימלך. שבעים ושתיים דקות, עדיין 1-0. רגל של דיוויד גומז.
טל בומשטיין. גיל יצחק בא אליו, שולח את הכדור חזה גבוה לגומז, בנגיחה גומז. אמיר אבאליס. אמיר מפסיד אבל נמצא שם. מתקן את הכדור שמגיע לדניאל טוויזר. מחכים להכנסת כדור שלו. טוויזר, אמיר אבאליס, מסתדר עם הכדור, הולך לאחור. עמית אמזלי, מתחיל להתקדם עמית, מעביר את הכדור עכשיו. עדיין רוזנבאום. הכדור הזה נשלח טוב. לא שום בעיה, שואר קולט גם את זה. חסון. פיליפ חייק. רני חמזה. פיליב עכשיו עוד פעם, מוניס, חמזה, דנים בצד שמאל, אבל הכדור הזה נשלח חזק, ססון, האם מגיע? כן, מגיע, אין לנו קרן, כדור חוץ. שוב יאב ססון. זה מורחק, גומז, שם את הרגל, לא מגיע, פיליפ חייק, משתלט, מעביר את הכדור, חמזה בסיבוב, הולך לנדב מוניס, נדב, שוב לחמזה, רני משנה כיוון, למגן הימיני, הרול, לחמד שעבן, מעיפת הכדור הזה גבוה. שוב רול, הכדור נשלח לגומז, שנמצא ונבדל. שבעים וחמש דקות, רבע שעה, זה מה שנשאר לנשר, בשביל להבטיח את ההישארות. באופן רשמי בליגה הלאומית בעונה הראשונה שלה. רני חמזה. ילדנין. מעביר את הכדור, גיל יצחק, כמעט נכנס מן השם השיח. גיל יצחק. רוצה יותר מכל השחקנים האחרים, שולח את הכדור עכשיו. ססון לא מגיע. עדיין ססון. רני חמזה מאחור, ססון עכשיו ראה אותו, נותן לו את הכדור, רני, בצד השני, לנדב מוניס, יאל דנין, מקבל את הכדור ואת היוזמה, עובר את הראשון, משתחרר עם השני, עכשיו דנין רוצה עזרה, גומז אומר לו, כאן אתה עוצר, דנין עושה אווירה. ורואה כרטיס צהוב כמובן, יאל דנין. טל בומשטיין, לוקח את הכדור הזה, הרחק הרחק, השער שלו, לידו אחמד שעבן. אבל טל בומשטיין מעדיף ללכת על כדור חזק, גבוה, זה מה שהוא עושה לכיוון של נאור אבודי. נאור מנסה להשתלט את הכדור לאחור, אבל לא מגיע אליו אמיר אבאליס. דנין, לוקח את הכדור הזה, כדור נשלח לרנרון. לא מגיע, הנה עכשיו הרחקת כדור לכיוון של גילי יצחק, נמצא שם אביב חדד, אביב, מעביר לדניאל טוויזר, טוויזר, מרים את הראש, בצד ימין מי נמצא, בינתיים לעמית אמזליק קצר הוא נותן, עמית אמזליק שומר על הכדור, עכשיו הוא מעיף אותו לכיוון של נאור אבודי, משתלט על הכדור נאור, הכדור לאמצע, רן רול, רול, מתקדם לדניאל טוויזר, טוויזר בנגיעה, שומר על הכדור, עכשיו הוא מפסיד אותו, אבודי שם את הרגל, אבל פיליפ חייק מרחיק עד אמיר אבאליס. אבאליס משתחרר, אבודי.
היי, לא מצליח לעבור, אבל הכדור עדיין נשאר לנשר במומנטום הזה. טוויזר, אבאליס, אבודי, שוב אמירה אבאליס, מתקדם, עובר פרשון פל! זה מצב מאוד מעניין, מי ייקח אותו? נראה לי שנאור אבודי, וזה שמסמל, ייקח את הכדור הזה, ותכף נהיה עוד חילוף האחרון של רז יצחק, שייכנס בשער היי. נאור אבודי, פעולה טובה של נשר, לחץ טוב של נשר, מניב לאווירה הזאת. 2-0 גם אמיר אבאליס וגם נאור אבודי. 2-0 נראה לי שזהו, יש החלטה. נאור אבודי, עם הרגל השמאלית שלו, האם יעלה את נשר ל-2-0? נאור אבודי מחפש את השני ברגל השמאלית שלו. חומה של 5 שחקנים בלבד. נשר רוצה את השני. אבודי מתקדם, בועט. עכשיו. לחומה. מה קורה לשחקנים של נשר? הכדורים שלהם פשוט לא עוברים את הקו הראשון. איתה חומה. פיליפ חייק יוצא. רז יצחק הוא המחליף. דניאל טוויזר. מעביר את הכדור עכשיו לנאור אבודי. רן רול, הכדור יוצא החוצה, נשאר לטובת נשר. טוויזר, נאור אבודי, שומר על הכדור, עושה סיבוב, יוצא החוצה. יש לנו כדור קרן. עוד כדור קרן לנשר. עוד הזדמנות להכפיל את התוצאה, עוד הזדמנות להיות בטוחים ורגועים. אמיר אבאליס, האם נשר בדרך הבטוחה לעוד עונה בליגה הלאומית? אמיר ליד הכדור. נשר שולחת רק 4 שחקנים לחפש את הנגיחה. אמיר אבאליס שולח את הכדור הזה גבוה, מסובב לאף אחד. נדב מוניס נמצא שם ואיתו אחמד שעבן. החוצה הכדור. עלי קנני הוא החילוף הבא בנשר, לרענן את הקו הקדמי אולי על חשבונו של נאור אבודי. שי מימון, צריכים לזהר, כל טעות עולה ביוקר, כל טעות עלולה לעלות על בעונה שלמה. הכדור עכשיו נשלח לדויד גומז, מצב טוב מול נדב מוניס, גומז משתחרר, עדיין גבר גומז, הולך הכדור עכשיו, נאור אבודי, איפה הרוחב? נימא! 2-0! שאלו הרוחב, נאור אבודי שואר רק על הרשת, 2, נשר, 0, שעריים, נשר מבטיחה, עונה ראשונה, עוד עונה בליגה הלאומית, עם השער הכל כך יפה הזה של נאור אבודי, איזו שמחה כאן בנשר. כמה שמחה יש בקהל, וכמה שמחה יש על הספסל, וכמה נאור אבודי ברגל שמאל, חכם, כולם חיכו לכדור רוחב שלו. נאור אבודי, 1-2 לרשת. עושה את ההבדל. כן, שלומי, אתה יכול להתפלל, אתה יכול להיות שמח, אתה יכול להיות גאה בחניכים שלך. דקה 90, משאירים אותך בליגה. אלי קנני, עוד חלוץ ייכנס עכשיו, והחליף את דויד גומז.
דקה. בוני. השלט היה כמעט מוכן והייל חשן התלבט את מי להוציא, גומז או את כמובן כובש השער, ואלי קנאני החלוץ המחליף היה ממש בדיינות, ואז נתנו עוד צ'אנס להתקפה וראינו את השער היפה של נור עבודי, ואז עבודי ימשיך עד הסוף, גומז הוא המוחלף. איזה מזל של נשר, הנשארים לא מבטרים על המשחק הזה. שתיים אפס לנשר. נאור עבודי עם שער כל כך יפה, שער כל כך יקר לכל המערכת, לכל הקהל, לכל האוהדים, ובעיקר למועדון הזה שנקרא עירוני נשר, שרוצה להישאר בליגה הלאומית, שהרגיל אותנו להיות באמצע הטבלה לאורך כל העונה, אבל בשליש האחרון ראינו את ההסתבכות שלו, הסתבכות חזקה, קשורה בכדורגל, בהתפטרות של המאמן, בעזיבה שלו המתוקשרת, כן עזיבה, לא עזיבה, לביתר ירושלים. בסוף הם הניחו את הכל בצד, התרכזו במשימה עצמה. עם האיל חשן על הקווים, העוזר מאמן נשלח להיות מאמן, נשר משיגה את המטרה, 2-0 מול שעריים. אמנם אין לה מה למכור בליגה, אין לה מה לחפש בליגה, אבל משחק ספורטיבי, נתנו את המקסימום שהם יכולים. שמענו שהם התאמנו כל השבוע כמובן שעריים, והיום 2-0, 1, חלק, ונשר מבטיח הישארות בליגה הלאומית. עכשיו נאור עבודי יצא, עכשיו נאור עבודי יכול להיות שמח. גיל יצחק מתאמזה לגרוע פעם לנאור עבודי, אולי בהזדמנות האחרונה. בינתיים ברפגיע לקו, עבודי כובש השער השני היקר והיפה. זלג איבגי, זה הזמן להיכנס, זה הזמן למחוא כפיים לנאור עבודי. הקיר של הקהל היום עם השער היפה, נאור עבודי. נרד להפסקה. החילוף הזה היה צריך להיות לפני שלוש דקות, אבל חיכו עכשיו. האיש היקר הזה, נאור עבודי, קבל את הנשיקות והחיבוקים מכולם. הולך לצד השמאלי, נאור עבודי, עם הנשיקות, האיש היקר. זוכה לחיבוקים. ובאופן רשמי ישאיר את נשר עוד עונה בליגה הלאומית. נדב מוניס. יש שם אווירה, לא אומר השופט, בערב כי חטיפה טובה. שולח את הכדור לאלי קנאני, רק נכנס הילד. אבל הכדור הזה רחוק מאוד, וחמזה. את הכדור למתן אמפר. שוב חמזה בא אליו, רן רול. שולח את הכדור הזה גבוה, חזק, לנדב מוניס, מסיק אותו. לסון. החוצה, תכף נדע כמה זמן, מוסיף השופט מנשה משיח. אחמד שבן משתלט על הכדור, עכשיו מפסיד אותו, לא עדיין אחמד שבן, בערב כי עוזר לו, אירה רוזנבאום, כולם מסתכלים אל השעון, כמה זמן יוסיף השופט. רול. פעל שם, רוזה, שעה לטובת נשר. בערב כי
הולך שמאלה, אחמד שבן נמצא שם. עדיין אחמד שבן מעביר את הכדור לאירן רוזנבאום. אירן שבן משתלט על הכדור, הולך לפינה, אחמד עובר טוב, ביתה ראשון, גם משתחרר מהשני, בא רבגי, מוצא את הכדור, רוזנבאום, האם יבעת, עדיין אירן מחפש ביתה, אבל הכל סגור, לא מצליח, שי מימון, שולח את הכדור חזק לאירן רול, נקטע, אייל דנין, מעיף לגיל יצחק, הכדור מגיע אליו, ואיתו כמובן אביב חדד, גיל יצחק מנסה לעבור, עובר טוב את אביב חדד, עדיין גיל יצחק, לא נופל, ממשיך, בומשטיין, עם פעולה טובה. נקי לוקח את הכדור הזה, עדיין טל בומשטיין. עכשיו הוא מעיף את הכדור. מצוין, השוער היה היום של נשר טל בומשטיין. מחצית ראשונה עם הצלה הירואית. עכשיו, כמובן, מגיב טוב לכדור הזה של החלוץ, גיל יצחק. אירן ביטון. רני חמזה. מונס משאיר את הכדור. שוב נדב מונס. הולך על כדור ארוך. ססון. רן רול צריך לזהר עם הכניסה המסוכנת הזאת. עמית ססון, חמזה, אייל דנין, ביטון, לגף הימני, האם שער האם תכבוש את השער האחרון שלה בליגה הלאומית, שגם לא תזכיר הכבוד הזה. לא נגמר, שער האם חושבת קדימה, הנה סיום בעיטה גבוה מעל השער, אייל דנין ניסה להפתיע. שיח מסתכל בשעון, תכף יסמן כמה זמן מוסיף. טל בומשטיין לאט לאט שוויה שוויה לוקח את הזמן, את המטרה כבר השיג, הוא והחניכים שלו, הוא והחברים שלו. גיל יצחק, דני, היי, נתפס על הרבה, לא, הוא שם לסחרר. אני לא כך לשקוף כרטיסים. תחתית בוערת, אבל מה אכפת לי נשאר. הבינו שהכל תלוי אף ורק בהם. במשחק הזה, והיום. נגד היורדת, עושים את העבודה, הכדור הזה נשלח גבוה, אולי עכשיו משתלט על אביב גי, אבאלס, שוער יוצא וקולט, ושתכף יהיה מוכן, הדקות מוכנות, ונראה כמה זמן באמת משיח מוסיף למשחק הזה. ניבו מזרחי, עדיין ניבו, שולח את הכדור. מסיים מעניין עכשיו, עוד מסיים נקטע. שי מימון מעיף. אלי כנעני די שם לבד. מול ההגנה של שעריים, כל החברים שלו. ממש הולכים לאחור. נדב מוניס, שולח כדור לגיל יצחק, גבוה. הרחקת הכדור, נשר לא תסתכן, לא רוצה לספוג שער אחד אפילו. ובצדק, ססון. דנין, זליג מעיף. מוניס. רז יצחק, הוא מגיע לכדור הזה. זליג. האם נשר תצמק, האם נשר תכבוש שער אחד לפחות, ססון מקבל את הכדור, מרים את הראש, כל נשר הולכים לאחור, גיל יצחק עכשיו עם הכדור, יצחק עובר, משתחרר, מעביר לצד השני, כיסם את הגוף, לא נותן לכדור הזה קדימה, עכשיו חמזה נותן את הכדור לחבר שלו ביטון, ערן ביטון מכניס כדור, אבל שי מימון נמצא שם בשביל להרחיק.
עלי כנענה, השחקנים של נשר עומדים, ואני לא מבין למה. אלה רוזנבאום, עכשיו נשר צריכה לצאת קדימה, אבל יותר מהיר, אחמד שעבן, מעביר את הכדור לצד הממול. הבאליס, גם הוא מפסיד את הכדור. ניבו מזרחי, נלחם שם עם האימון. האימון גובר, הכדור הזה נשאר לטובת נשר. כדור גבוה, מוניס לא מגיע, בא רבקי, משתלט על הכדור. רבקי מנסה, אבל הכדור הזה שלח החוצה. עלי כנעני עם הלחץ. הנה שלקחת הסיום שנועלת את המשחק הזה. נשר מצליחה להבטיח עוד עונה בליגה הלאומית. נשר לא יורדת. שעריים, יש לנו קבוצה אחת יורדת על קר הדשא. נשר אומרת היום לא נורד. וכמובן, משיגים את המטרה. 2-0 מנצחים. דויד גומז עם השער הראשון. השני, כל יפה כל כך של נאור אבודי, מבטיח את ההישארות של הקבוצה הזאת. אלדד שביט היה לאורך כל העונה. כשהתחלף כמובן. אלדד שביט היה עם הקבוצה לאורך כל העונה, ואחר כך חייל חשן. ושניהם משיגים את המטרה. עירוני נשר נשארת בליגה הלאומית.